יפה, אני אבוא לקחת אותך אחרי החגים. כל יום קמים בשעה 6, 9 בדיוק למיטות. לא מסתובבים פה בלילה ואסור לפתוח חלונות. נתת לחרמון לזרוק את הילדה שלו אצלי. הוא בא לכאן בחר. אמר שאני לא יכול להסתכל לה בעיניים. איזה סקנדל שזה היה. ברקובסקי עם האישה של החבר שלו. גברים בודדים מבטיחים כל מיני דברים. כשהילדה נולדה הכל התפוצץ. תעבירי קו מהירדן על חוט השדרה. אני שמח שבאת. כל כך שקט פה. מרקובסקי לא סלח לעצמו אף פעם. אני נותן לך הזדמנות לכפרה. הילדה לא אשמה. כל כך יפה. אם הייתי אבא שלך, לא הייתי ישן בלילות. אז מה זה בעצם גבר אמיתי? אחד שיודע מה בחורה אוהבת. I love you, darling. של הילדה. אני לא יודע מי אבא של הילדה, מה שבטוח זה שאף אחד לא רוצה להיות. תגישי.